היי, מה קורה? אני רוצה בקשה, סלט גדול לקחת, קצת משני הפיל. שקלת פעם על פירוט האשראי שלך רק בחודש שידעת שאין בו הרבה הוצאות? קיבלת פעם אזהרה שאת תכף נכנסת למינוס והתעלמת? את מציצה על מצב הפקדונות והחסרונות שלך רק שאת יודעת שהשווקים בעלייה? אפשר שלם? כנראה שאת סובלת מיהנות. ממה? יהנות מלשון יהן שתומן את הראש. במשך שנים יצאו חוקרים משתי הנחות בסיסיות. כדי להתנהל נכון כלכלית צריך מידע. כדי לקבל החלטות כלכליות מיטביות, צריך את המידע הרלוונטי ביותר. בהמשך הבינו חוקרים שלקבלת מידע יש עלויות, כמו קשב וזמן, ולכן גם אנשים רציונליים לפעמים יוותרו על מידע, כיוון שהעלות לא תואמת לתועלת. פרופסור אורלי שדה מהאוניברסיטה העברית טוענת כי הסיבה שאנשים נמנעים מאינפורמציה בסיטואציות מסוימות היא בכלל פסיכולוגית. אנשים לא קיבלו החלטה להתעלם ממידע, אלא המוח שלהם בחר באופן מודע או לא מודע להתעלם ממנו. עד כדי כך שנמצא שיש מצבים שבהם אנשים אפילו חשבו או קיוו שהימנעות מהמידע עלולה להשקיט או להעביר את הבעיה. לתופעה הזו קראו פרופסור שדה ושותפה למחקר פרופסור דן גלאי בשם אפקט היען. תראה, אנחנו רואים את ההתנהגות הזאת בהרבה מאוד תחומים כלכליים. המחקר הראשוני שלנו בחן בחירות של אנשים להשקיע בפקדונות בבנק, מול למשל אגרות חוב ממשלתיות, וראינו שהם מתנהגים לא תמיד בצורה רציונלית בהינתן הנתונים הפיננסיים. אבל זה לא מסתכם בזה, אנחנו רואים שאנשים קוראים פחות עיתונות כלכלית בתקופות שהן פחות טובות. אנחנו רואים שהם פותחים פחות הודעות כלכליות כשהם חושבים שההודעה הכלכלית תהיה פחות טובה. הם נכנסים פחות לקרנות הפנסיה שלהם, קופות הגמל שלהם, בכלל חשבונות שלהם, כאשר הם חושבים שהתוצאה לא תהיה מאוד מיטיבה. אוקיי, אז תתני לנו דוגמה, אם את יכולה, לאיזשהו ניסוי שהאפקט הזה מגיע בצורה ממשית. אז לאחרונה הייתי מעורבת במחקר עם דוקטור דניאל בן דוד, שבה בעצם ניסינו לראות איך אנשים מגיבים לאלגוריתם שאמור להטריע להם או להזהיר אותם לפני שהם נכנסים לאוברדרפט. ומה שאנחנו מצאנו, ושוב פעם, אולי זה לא מפתיע, שיש לא מעט אנשים שמתנהגים כמו יענים. כלומר, למרות שהאלגוריתם היה יכול, זה שהם היו קוראים את האימייל, מגיבים אל האימייל, היה עשוי לחסוך להם כסף. לא תמיד הם פתחו את האימייל, למרות שהם ידעו שזה בעצם אמורה להיות עזרה. אז נכון, יש אנשים שלא יכולים להגיב. בייחוד האוכלוסייה עם הכנסות יחסית נמוכות או עם מצב כלכלי יחסית לא טוב. אבל יש כן אנשים שאם הם היו מוכנים לקבל את המידע והיו מגיבים למידע, היו יכולים לחסוך לעצמם לא מעט. לחלק מהם, קפה בסטארבקס עלה מעל $30 בגלל הדבר הזה. את יודעת, אורלי, התופעה הזאת ממש מעניינת. אז מה את אומרת, שחר? היה קצת שבוע מאתגר בשווקים הפיננסיים. את הולכת לבדוק את קרנות הפנסיה, קופות הגמל. אני לא. לא. אני ממש סובלת מיהנות כנראה.